אני אספר לכם סיפור, זו תיאוריה שלי, אני מתעסק בזה בזמני החופשי. אני מעלה השערה, אתם יכולים להסכים איתה, אתם יכולים להסכים, תשמעו את הסיפור. קודם כל אני רוצה להגיד לכם כעובדה, שכל פרשת הדלפות המסמכים מתחלקות בגדול לשני חלקים. יש את החלק של הנגד ופלדשטיין, זה חלק אחד, שקשור לסינואר ועיתון הבילד, וכמה, מה הוא רוצה מישראל, וכמה הוא רוצה באמת לעשות עסקה. זה סיפור אחד. כולם מדברים על הסיפור הזה, אבל זה הסחת דעת, כי זה לא הסיפור המרכזי. יש סיפור הרבה יותר גדול, וזה הסיפור של המעצר של הקצין הבכיר באילת, שיחד עם עוד חבורת קצינים, לפי דברי עורך דין אורי קורב, שהתראיין בערוץ 12, אמר שחבורת הקצינים הזאת הקימה קבוצת וואטסאפ שנקראת לא מוותרים. אוקיי, עד כאן אנחנו מבינים? על הרב סרן אתה מדבר, הרב סרן. הרב סרן, כן. אורי קורב, בואו נראה את ראיה מספר 1. אורי קורב התראיין ואמר, הנגד יחד עם קבוצה של קצינים באגפים שונים באמן הגיעו למסקנה שישראל מצויה בקונספציה חמורה לגבי גורם באזור. פשוט, יש גורם באזור שלגביו מדינת ישראל נמצאת בקונספציה. אמרו שזה הרשות, לא? זה לא הרשות. זה לא רע, זה מיסקונספציה. זה כן. אוקיי. קונספציה יכולה להיות גם טובה. אוקיי. עכשיו, מכיוון שגם אני הייתי כמה דקות באמן, אמרתי לעצמי, יש גורם באזור של ישראל יש קונספציה איתו, זה אומר שיש קשרים אדוקים, זה אומר שיש טרייד, שהחלפת דעות ושכר ומידע, ואז אמרתי, מי הגורם הזה יכול להיות? ואז החלטתי לבדוק את כמות הפגישות של ראש השב"כ הישראלי רונן בר עם ראש המודיעין המצרי. בואו תראו תאריכים. זה תאריכים שהתפרסמו. זה תאריכים שאנחנו יודעים על פגישות רובם. יש פה גם שיחות, אבל בעיקר פגישות שקיים רונן בר עם ראש המודיעין המצרי. עד כאן, בסדר, זה יכול לקרות. עכשיו אני רוצה לעלות איתכם קצת להעמיק, בסדר? הפגישה הכי מעניינת והכי מרותקת, בואו תשימו לי את הכותרת של ynet, הביקור הראשי של ראש השב"כ בקהיר, אני רוצה שתשימו לב לתאריך, כי אותי תאריך הזה ממש, אני אומר לכם באמת, צמרר. למה הוא צמרר? כי זה 14 לעשירי. ב-14 לעשירי הוא מבקר, אבל מה קורה יומיים אחרי הביקור הזה? הנגד נעצר. לא. אחרי יומיים שראש השב"כ נפגש בביקור ראשי עם ראש המודיעין המצרי, תעלומה, ראש המודיעין המצרי מודח מתפקידו. אבל זה 22 לעשירי. כן, הם מדווחים לאחרי זה. נכון, הם מדווחים לאחרי זה. הוא הודח ב-16. הוא הודח ב-16 או ב-17. אוקיי? זה תעלומה. לקח להם זמן לראות ולהבין. אני אומר לכם, בדוק. הוא הוחלף ב-16 או ב-17. מספר ימים אחרי הפגישה שלו עם רונן בר, הנשיא סיסי מחליט פתאום, אם הוא החליט, אם זה לא בלחץ של גורמים אחרים, להדיח את ראש המודיעין המצרי. ראש המודיעין המצרי מודח. אם לא התרגשתם עדיין מזה, קורה עוד משהו. שבועיים אחרי הדבר הזה. עוצרים את הקצין הבכיר באילת. אני שוב חוזר על הרצף, כדי שתבינו. 14 לעשירי, ראש השב"כ מבקר בקהיר. 16 לעשירי, 7 לעשירי, מספר ימים אחרי זה, תעלומה. הוא נפגש בקהיר ונפגש עם ראש המודיעין המצרי. 16-17 לעשירי, ראש המודיעין המצרי מודח. שבועיים אחרי שהוא מודח, עוצרים את הקצין הבכיר. מה התזה? רגע, לפני התזה, סעיף נתונים אבל. חכה, לא גמרתי את הנתונים. עוד נתון אחד ואז תשאלו מה התזה. בסדר? שאלה לגיטימית. אני רוצה שתראו את הכותרת מערוץ 7 לגבי מי זה ראש המודיעין המצרי. דוגמה, איך הוא מטה את ישראל. איך הוא מטה במשא ומתן את ישראל. נכון. אז ב-CIA, ארצות הברית, רותחים עליו, וגם בישראל רותחים עליו. יש המודיעין המצרי שהוא עומד, הסגן שלו מעביר נתונים אחרים לחמאס. רותחים על המודיעין המצרי וגם עליו, גם בארצות הברית וגם בישראל. התזה, משה כהן אליהו? כן, מה התזה? שראש המודיעין המצרי, אני חושד, הטעה את ראש השב"כ של ישראל. הטעה? הטעה. למה עבד עבור מי? עבור מצרים. אז למה פיטרו אותו? תחשוב.